שקרו לו במתכוון וניצלו את תמימותו. הם הסבירו לו איכן התרחש הרצח, כיצד הוא יצא מתא השירותים. במילים אחרות, חוקרי המשטרה סיפרו לרומן איך ביצע רצח. באותו תא השירותים תם ונשלם הקייס נגד רומן. גם בפרקליטות יודעים את זה, אך הם נצמדים לאגדה שסותרת את המדע כדי להגן על הפושעים האמיתיים. אני לא הגעתי לכאן הערב כדי לשכנע את המשוכנעים. אני כאן כדי לדבר בשמו של רומן ולזעוק למען חפותו. על פי סדר הדין הפלילי, חשוד, בוודאי ובוודאי ברצח, צריך להיחקר מרגע שרגלו דורכת בתחנת המשטרה בשפת האם שלו. מה עשו חוקרי הפרשה? חקרו אדם שהשפה שלו, אפשר להגיד במקרה הזה, העברית שלו היא לגת. חלק מהמילים הוא לא הבין אותם בעצם לאשורן, וחלק מהמילים הוא הבין אותם כך שהם התפרשו אצלו הפוך. המדובב מסביר לו, מקופף ידיים, מקופף רגליים ועושה לו ככה, אחר כך הולך אחורה וממשיך ומסביר. תסתכלו ביוטיוב, אתם תראו את ההילוך האיטי, לא צריך להסביר לכם, אתם תראו לבד. המדובב משביר, ממשיך ומסביר, ובסוף הרומן שואל, זה בסדר? ככה זה, ככה זה, ככה זה, בסדר? המדובב אומר לו כן. יש לנו פרטים מוכמנים, אבל מסתבר שאת כל הפרטים המוכמנים, את כולן, אנחנו מצאנו איך החוקרים והמדובב נותנים לו את הפרטים המוכמנים. איך הם נותנים לו? או שאומרים לו, או שרומזים לו, או שמראים לו את כל הפרטים המוכמנים. היד השמאלית של תאיר חתוכה בעומק של 3.5 סנטימטר. זדורוב לא ידע על זה כלום, לא מזכיר את זה. דפיקות בראש מאחורה שנתגלו במכון הפתולוגי, אבל התגלית הזאת הגיעה למשטרה רק לאחר אשר זו, לכן הוא לא יכל לשחזר את זה. איפה הנחת את הגופה? הוא מניח אותה על הרצפה, היא הונחה על האסלה. יש עקבות נעליים בדם על האסלה, על הניאגרה, שהמשטרה מסכימה איתי שזה לא עקבות נעליו של זדור. אז לכל הרוחות, של מי זה? אנחנו מאמינים בבית המשפט, אבל בית המשפט לא יכול לפסוק דין צדק אם הוא דן בראיות בדויות. בסופו של דבר זו מערכת שבוחרת את עצמה, מערכת שמשבטת את עצמה, והמשמעות של העניין הזה היא שהמערכת הזו לא חייבת לכם שום דבר. זו מערכת סגורה, גם מערכת בתי המשפט, גם הפרקליטות, גם חוקרי המשטרה, כל המערכת הזאת בסופו של דבר זאת מערכת במעגל סגור, שבסופו של דבר מחויבת אך ורק לעצמה. אגב, גם התקשורת
גם התקשורת בסופו של דבר משתפת פעולה עם העניין הזה. בשום אופן לא תמצאו את התקשורת תוקפת את בית המשפט העליון על הנקודה שאני עכשיו מדבר עליה. ככה זה עובד. הממסד בכללותו הוא ממסד שמסרב להודות בטעויות שלו. הממסד שומר על עצמו, אחד שומר על השני שם, כולם, גם שופטים, גם פרקליטים, גם משטרה, גם רשות המיסים וגם מבקר המדינה, כולם יודעים על פשעים שקשורים לכל מיני גופים מתונפים בתוך המדינה הזאת ולא עושים דבר. חברים, עשרות אלפי אנשים נמצאים פה בכלא, כולל רומן זדורוב, שלא צריכים להיות בפנים, ואנחנו נמשיך לצעוק כולנו רומן זדורוב. העם דורש צדק לזדורוב. העם דורש